שלום לכולם, נעים מאוד, שמי אברהם בנימין, אני מנכ"ל ומייסד המיזם גרינסנט. המיזם שלנו בעצם מתמקד בהמרה של חשבוניות מס וקבלות משימוש בנייר בשימוש דיגיטלי. כפי שאתם רואים, הנושא זה תום עידן הניירת, מה שבפועל המצב הוא קצת יותר שונה בשטח. למעלה מ-300 מיליון טון בעולם נייר שמופק ישירות מעצים, כאשר בתוך הנייר הזה נכנסים גם שני חומרים מאוד כימיים שמזיקים לבני אדם. ובנוסף, כל הנושא של התייעלות משרדית ועסקית וכל הנושא של שמירה, הפקה, הזנה של נתונים מבחינת חשבונית מס וקבלות, שזה מופיע בעצם על נייר. בעצם הפתרון שלנו הוא מערכת לקליטה, קליטה בצורה אוטומטית לחלוטין של המידע שנמצא על חשבוניות המס והקבלות, סיווג המידע, אחסנתו, העברתו לרואה חשבון. עוד מעט אני אסביר לכם איך זה עובד. אנחנו יודעים שבארצות הברית גם אנשים פרטיים זקוקים לשירותים של רואה חשבון ושירותים אחרים. זה קצת שונה מהמערכת שיש לנו בישראל, שבארץ רק עסקים בעצם מתמודדים עם הבעיה הזאת. השוק העולמי, כרגע אנחנו יכולים לראות עלייה מתמדת בעסקאות בכל התחומים, מה שזה גורם לחשבוניות מס וקבלות שמציפות את השוק בכל האספקטים, למרות שבחמש שנים האחרונות אנחנו רואים בעצם ירידה של הפקה של חשבוניות מס בנייר, כתוצאה משימוש בשווקים שיש לנו בתוך האינטרנט, כל הרכישות והקניות באינטרנט בעצם. הטכנולוגיה שלנו בעצם עובדת בארבעה שלבים, פה אני באמת רוצה להתמקד קצת יותר. שלב ראשון, המערכת שלנו יודעת לקרוא, ואני אקח לדוגמה את הסמארטפון, בצורה אוטומטית, ברגע שמגיע מייל, וואטסאפ או אס-אמס, שהוא מכיל בתוכו קבלה או חשבונית מס, המערכת שלנו יודעת לקרוא ולזהות את זה בדיוק, שזה המידע שהיא צריכה למשוך אליה. דבר שני, המערכת מאבדת בעצם את המידע. ממידע אנלוגי, קבצי PDF או תמונה של חשבונית מס וקבלה, היא יודעת לאבד את המידע הזה ולפרק אותו לשם בית העסק, תאריך, המוצר שרכשו אותו, ובנוסף את המחיר. ובמידע הזה אנחנו כבר משחקים איתו בצורה אחרת. השלב השלישי בעצם, אנחנו בעצם יודעים להפריד את המידע בין מידע פרטי למידע עסקי. למשל, בן אדם שרוכש קבוע לצורך העסק שלו במספר חנויות, המערכת יודעת לזכור את הרכישות ולמיין אותם לבד. ונניח שאותו בן אדם קונה גם בסופר, סופרמרקט, מוצרים לבית ודברים לעסק, הוא יכול בלחיצת כפתור אחת בעצם לסווג את המידע הזה למידע עסקי. שלב הרביעי בעצם, המערכת שלנו יודעת להעביר בצורה אוטומטית לחלוטין לרואי החשבון ולהנהלת החשבונות את המידע שנמצא על חשבוניות המס והקבלות ישירות לתוך המערכת תחת שם הלקוח. זאת אומרת, לא צריך כבר להעביר את המסמכים עצמם פיזית, לא לצלם אותם ולא להעביר אותם, לא למיין אותם, וגם בטח שלא להקליד אותם בתוך מסדר הנהלת החשבונות. בעצם זה נותן פתרון מהפכני בכל התחום שנמצא בחברות שמתעסקות בעניין הזה בישראל וגם בעולם. לצורך העניין יש מספר חברות גדולות בארץ שמתעסקות בעניין הזה, אם יותר על הכיוון של ארנק דיגיטלי וחברות שמתעסקות בהנהלת חשבונות. אנחנו לא מתעסקים בדבר הזה, אנחנו בעצם מאבדים את המידע והופכים את זה מאנלוגי לדיגיטלי. בעצם המתחרים הם עלולים להיות בעצם לקוחות שלנו. מי אנחנו? עוד פעם, אני שמי אברהם בנימין, בעברי הייתי לוחם ומפקד ביחידת הלוטר, יועץ משפטי לראש עיר ולשר, איתנו שי קידר שהוא שותף הטכנולוגי בעצם, שי הוא מומחה עולמי בתחום קריאת המידע, אריאל רותם שהוא יועץ עסקי מלווה, שלוקח חלק בעצם אינטגרלי בתוך המיזם הזה, ובעצם מההתחלה עד נקרא לזה אמצע המיזם, הוא מלווה אותנו וגם עוד פעם מקדם אותו בתחום שלו. שלומי סולומון הוא מנהל המותג שלנו. כרגע בשביל לצאת לשוק, רק אציין שאנחנו נמצאים כרגע לאחר מחקר שוק מעמיק, לאחר תוכנית עסקית ומוצר פרוטוטייפ. כרגע אנחנו מבקשים 800 אלף דולר על מנת לצאת לשוק העולמי. מי שירצה כמובן לדבר איתי אחר כך, אני נמצא פה בחוץ.
אנחנו מתמקדים בנישה שהיא מאוד ספציפית, אנחנו לא כרגע משנים את כל העולם או מתעסקים במפעלים גדולים, אנחנו בעצם חקרנו לעבוד עם חברות שהן קיימות במשק, עם מוצר שהוא נמצא ומשחקים איתו, ואנחנו פשוט מציעים פתרון מאוד ייעודי לעניין הזה. אז אשמח לעבוד בשיתוף פעולה, תודה רבה על ההקשבה ובהצלחה.